שלום לכולם, תודה שחזרתם אלינו, משחק מספר 2, SWPO נגד דרגבה, SWPO מוביל כבר 1-0 כמו שאתם רואים על המסך, איתי נמצא פיור, גיא, מה העניינים גיא? שלום שלום, מי שלא יודע אני השחקן פיור, ופה יש לנו אחד מהמצ'אפ מאוהבים עליי, PvP. כן, PvP מספר 2, קודם היה PvP של 26 דקות בערך, ששתי שחקנים פשוט לא רצו להרוג אחד את השני עד ש-SWPO ראה שהוא מקסט ואין לו ברירה, אז הוא תקף. ולקח את המשחק. נראה מה יהיה לנו פה, טלדר עם אלטר, בדרך כלל מפה של פוגייט נגד פוגייט, מהסיבה הפשוטה שאין פה רמפות כל כך, יש פה את הרמפה הזאת שהיא ממש רחבה, ויש פה מין צ'וק כזה בגודל בינוני נגיד, שמאפשר הרבה מאוד משחקי פוגייט נגד פוגייט, אבל לא יודע, נראה. האמת היא שזה כבר לא כל כך נכון, יש להם שחקן של מוז, אתם מכירים את הקבוצה? מאוספורט, יש בהם את לנס מורו, טורזן, אנשים כאלה? אז לפני איזה שבוע היה איזה טורניר בין קבוצת סליירס, קבוצה קוריאנית נגד הקבוצה של מוז, והשחקן של מוז עשה פעמים נגד פרודוס במפה הזאתי בילד מוזר של רובו שעושים רק זלוטים ואימורטלים, והוא הרס לו את הפורגייט של שני שחקנים מאוד חזקים של סליירס, שכחתי מי בדיוק, אבל זה היה ממש מרשים. בלי סנטרי אחד אפילו. מי עשה את זה? מנה? האמת היא לא. שחקן אחר כנראה שלהם, כי זה לא מנה. הייתי זוכר אם זה מנה. כן. וואלה. עוד בישו? בישו במאוס? לא יודע. אבל שמע, זה מעניין. אני לא ניסיתי את זה אף פעם, האמת. בדרך כלל כל ה-PVP'ים שאני שחק. זה עדיין פרוגט נגד פרוגט, אבל לא נראה דברים חדשים, אני לא יודע... הנה, כבר יש לנו פרוקסי בבסיס של רגבה. והוא רואה את זה? איפה אתה רואה פרוקסי בבסיס של רגבה? של הבסיס של הסדבי פה. והוא רואה את זה. טעות שלי. לא, זה פעם לא לסדבי פה, אל תפחיד אותי. כן. אני חושב שאני מפספס אותו. מינימפ זה היה משום מה זה ירוק לעומת כל השאר, כנראה כי הוא בדשא ירוק. יכול להיות. הדשא שם יותר ירוק הזה, מסתיר. טוב, בינתיים בילד די זהה לחלוטין אפילו הייתי אומר של שתי השחקנים. התזמון של הקור של רגבה טיפה יותר מהיר מהקור של SWPO, אבל לא על זה נקום בניפול. מה שכן, SWPO לוקח גס שני, מה שרגבה עדיין לא עשה. בינתיים זה נראה כמו פורגט מצד רגבה. כן, יכול להיות SWPO... הנה, רובוטיקס, באמת נראה את השילוב הזה. יכול להיות שהוא גם ראה את זה, יכול להיות שהוא גם מכיר את הבילד הזה, ויכול להיות שיש לו בילד משלו שעובד ככה. או שהוא שומע אותנו, אתה יודע, הכל יכול להיות. אני ישר מפעיל קונספירציות. אבל, שמע, בינתיים זילות שני... ואיזה פרו גילה את הפרוב של רגבה. שאלה אם הוא באמת גילה, הוא רואה אותו למינימט, אבל... האם הוא באמת לא שם לב עליו? אני לא יודע. לא, הוא שם לב, הנה, הזילות שלו יהרוג אותו. טוב, בינתיים הרגבה חסך את המינרלים, שם גייטווי שני, שלישי, רביעי. זה הולך להיות פורגייט כמו בספר. נראה את התזמון של זה, נראה לי ש... ופה זה, הסתכלת על הסדר פה, זה ביוק הבילד שדיברתי עליו, מאז זה לא תהיה אימורטל. כן, ממש זה, ולסטוקרים קשה נגד בילד כזה. ממש קשה, אבל זה יסתכם במיקרו. אני לא יודע כמה זה יעבוד, נראה לי שרגבה טיפה מפשר עם הקרונובוס שלו על הקור. זה יצא טיפ טיפה באיפור, אבל לא נורא, גם אין לו איזשהו פיילון קדמי. יש לו פיילון חצי קדמי בוואץ' טאוור. כן. כנראה הוא סתם מפחד קצת. השאלה אם רגבה מכיר... רגבה לא יודע, אבל שיש את ה... את הרובוטיקס בי, אבל אם הוא קצת חכם, הוא ראה את הפיילון השלישי יורד. אז יכול להיות שהוא יכול להבחין מזה אם הוא... איזה גאון PvP על... הוא לא ראה את הפיילון השלישי. האמת היא עושה סנטרס בבסיס שלו. אני לא יודע מה קורה פה, משחק מסוגל, לגבי הוא עשה פורגייט וזה היה נראה כמו פורגייט, אבל יכול להיות שהוא ראה שהתזמון שלו מאוחר אז הוא קצת שינה את זה. יכול להיות שהוא גם מבין שזה בפולו עושה, יכול להיות שהוא גם... באמת, אלף אחד דברים שאני יכול לחשוב עליהם, אני בעצמי מאוד מבולבל. האמת שהפכים מוזר שראיתי, המשחק הכי מוזר שראיתי בחיים, לא יודע, אני נראה לי שפשוט הוא ראה שהוא באיחור גם עם הפיילון וגם עם הכל והוא לא יצליח להיכנס אז הוא הולך אחורה ואני לא יודע מי מרוויח מכל העניין הזה, SWPO או רגבה
כי בינתיים יש דאבל וו המשך לעשות וופין לזלוטין והמשך לבנות עם אורטים. ורק בהמשך לעשות אבל פרוגים, אז יש לו קצת מקרולין. כן. נראה לי ש-SW פה יחכה לאמורט על השלישי והוא פשוט יצא לתקוף. לעתי הוא יכול להיות שעושה אקספנד. אבל גם רק כנראה הוא חושב שיש DT זה משהו, אז הוא מוציא את הרובוטיק שזה פשוט לא יעזור לו באיחור הזה. כן, אם היה כבר DT זה כבר לא יצא לו בבסיס. כן, הנה, SW פה הולך לעשות לנו אקספנד כנראה. או אקספנד או... כן, חוסך את המנועה למינתיים. כן, אבל לפי המיקום של הפיילון. אולי סתם הכנה, אולי הוא רוצה לגרום לחשוב שיש אקספנשן. כי עכשיו הוא יבוא עם הסטוקר, והוא רואה את הפיילון והוא בטוח שיש פה אקספנשן. אני לא יודע אם זה מיינד גיימס או שזה סתם דברים שהם בפוקס. נראה לי זה סתם דברים שהם בפוקס. אותי שניהם פשוט בטוחים שהשני עושה משהו אחר לגמרי, כנראה יש לו פה קצת יותר צודק. ורגבה... אין לו מושג. אין לו מושג שזה בא לו, הוא יכול לשלם על זה, הוא לא רואה, וואי, הוא לא רואה אותו. וואי, ביוק זז, וואו, אני לא מאמין. בסדר, ועכשיו הוא רואה. אה, זה יכול להיות. כן, פורספילדים של רגבה, לא הכי טובים בעולם עכשיו, כמו פורספילדים הרבה יותר טובים. כן, כל הזה לא תמיד שעשו פה מאחורה, איזה יופי. כן. הוא עושה גם פוקס פייר לאמוטילים, גם יכול לעשות וופים במקום. כן, וזה רק כאילו, וואו, קרב. כן, וואו, זה היה ממש מפתיע. כל הכבוד, באמת. טוב, איזה יו פרו אם הקשבת לי ועשית את זה בגלל שאמרת את זה, אני נורא מצטער. כנראה בילד זה רק טוב מבחינה הגנתית. אנחנו משחקים פרקים פר, הוא לא שמע אותך, הוא שם עשה את זה כאילו עד 20 ועכשיו הוא מחשיב. אני לא יודע, נראה לי גם הפורגט היה די מועך את הבילד הזה, אבל לא יודע אם אתה אומר, אני אאמין לך. עוד אימורטל עכשיו יוצא, מגיע עם כמה זלוטים, עם כמה אורפים. אוי, אבל הוא לא יכול לצאת עם מורטלים, הוא... הסיכוי היחידי של הסטרי פרו זה הפיילון בתוך הבסיס. לא, כבר, ממש יהיה לו קשה לחזור מזה. ג'י ג'י סטרי פרו